בוקר טוב, שלום. יום רביעי. אנחנו בשבוע, הבטחתי פעם בשבוע שנעשה בכל זאת את ההתכנסות הקטנה הזאת, למרות שאני בדרכים ומנסה לפגוש אתכם ולהגיע לכל מקום שמוכן להזמין אותי, אבל עדיין כדאי לשמור על קשר. הנה אחד מהדברים הראשונים לשבוע הזה. הבוקר יצאתי לעשות איזה סידור קטן ושמעתי מישהו מקלל מישהו אחר. זה מין כללת רחוב כזה. ונזכרתי שכיוון שאצלנו התנך שלנו מבטא לא רק רעיונות גדולים ואידיאלים נשגבים, אלא מבטא לא פחות ולא יותר את החיים היומיומיים, לא היום, אלא לפני 2800 שנה, והחברה היא חברה קשה, חברה של חקלאי, חברה של גאול אדם, חברה של עין תחת עין. ברור שהחברה הזאת היא לא חברה מעודנת במיוחד, אז גם כללות נכנסו לתנך. לדוגמה, כללות, אני מתכוון כללות יומיומיות, לא איזה כללה של אלוהים, לא תעשו, אלא גם הכללות בין אנשים, יש להם מקום אצלנו בתנך. לדוגמה, יש בספר שמואל, הסגה הגדולה הזאת של שאול, שהוא מלך ישראל, ויש את הג'ינג'י הקטן, החמוד, שהופך להיות עכשיו החתן שלו, דוד. ופתאום שאול מקבל, אחרי שהוא הורג את גוליאת, אבל פתאום שאול נכנס לאיזושהי מין, כנראה, סקיזופרניה או פרנויה, משהו כזה, והוא חושב שדוד מנסה להרוג אותו, אז הוא מנסה להרוג אותו לפני. ובהתחלה הוא מתבייש לעשות עושה דברים בסתרים, ואיכשהו הבן של שאול, יהונתן, שנפשו קשורה בנפשו של דוד, מבין שמשהו פה לא בסדר, והוא עוזר לדוד לברוח. וכששאול שומע ורואה שהוא הצליח להבריח אותו מהמרצחים, או הוא הודיע לו לפני זה מה הולך לקרות, אז שאול נפלט לו מהפה הביטוי, בן נעבת המרדות. זה ככה זה כתוב. הוא אומר, מדברים על שמואל פרק שמואל א' פרק כ', הוא אומר, ויחר אף שאול ביהונתן ויאמר לו, בן נעבת המרדות, הלא ידעתי כי בוחר אתה לבן ישי, לבושתך ולבושת ערוות אמך. זה כללה. זה חתיכת כללה, צריך להודות. ויש עוד כמה מקומות כאלה, אבל אחד מהמקומות שבהם אנחנו, אתה רוצה להגיד, גם הדברים האלה הרי התגלגלו, גם הדבר הזה של בן אהבת המרדות, שקוראים את זה גם בספרות שלנו, המאוחרת יותר, העברית, והכללות האלה התגלגלו גם לשפה היומיומית. הנה, אחד מהביטויים שאומרים על מישהו, לא יודע אם מתייחסים לזה בתור כללה, אבל זה בהחלט כללה, זה שאומרים על מישהו שהוא חדל אישים. הביטוי חדל אישים זה לא איזה ביטוי ספרותי מהמאה ה-20, אלא חדל אישים המקורו בתנך. אנחנו מדברים על ישעיהו פרק נון ג', פרק מאוד מאוד מיוחד, אבל לא נתייחס לזה עכשיו, לא נדבר על זה עכשיו, אלא מהמשפט הזה שהוא אומר, הוא אומר ככה, הוא מדבר על אדם, על אדם מסתורי כזה, צריך ממש לחקור את הפרק כדי להבין על מי הוא מדבר, לא נדבר על זה עכשיו כי זה באמת עמוק ודורש המון זמן. בכל מקרה, ישעיהו השני, פרק נון ג', אומר, נבזה וחדל אישים, איש מכאוב וידוע חולי. סליחה, איש מכאבות וידוע חולי. נבזה וחדל אישים. דרך אגב, יש חוקרים שטוענים שכנראה יש פה הכפלה, שהיה צריך להיות נבזה וחדל, איש מכאובות וידוע. נבזה וחדל. הוא גם נבזה וגם הוא לא יודע מה הוא עושה. שהאישים, או שאולי היה צריך להיות כתוב, נבזה וחדל איש, ואחרי זה איש מכאבות וידוע חולי. אבל כיוון שזה הוכפל, אז נהיה לנו נבזה וחדל אישים. בכל מקרה, ברור לגמרי מה הוא רוצה להגיד. והמילים האלה, והמשפטים האלה התגלגלו. הבחור הזה היום בבוקר קילל משהו אחר, אני יכול להבטיח לכם.
אבל הרצון להוציא מפה נעצות שייך לא רק לתרבות שלנו להיום, גם לא לעצבנים שבינינו, אלא גם אז בימים ההם, כבר לפני 2800-2900 שנה. בוקר טוב, מאחל יום נטול נעצות, נטול כללות בכבישים ובכלל. שלום.